נו, מה? דברי, מה את רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שהיא תחלותי היום ב-61, אוהבת אותה, היא בריאה. שנה הבאה אני באה עוד פעם, את לא רוצה? לא. רוצה או לא רוצה? אנחנו נעשה את זה בארץ, לא תבואי. נו, מזל טוב. נו, עמיקם, תגיד משהו לאשתך. אני אוהב אותה ושתהיה לי בריאה, ונמשיך רק ככה, שתהיה לי בריאה. אמן. נו, אפי, פפר. אפי, תגידי משהו. איתה, את צריכה לשמוע, אני רוצה כבר לישון איתך במיטה. רוצה לישון איתך במיטה בסניאגו. We're going to take Nancy with us. With us to OJ. We're going. And Tina is coming too. Tina, I met her in HOI. Oh, really? She's my friend from the Institute. I already told him that. איתה מזל טובה. We have a big holiday. After the holiday. No. Say something. Right. Come here. Okay. My sister-in-law, Katya. I love her. She's beautiful.